אתמול ראיתי בפייסבוק איזה פוסט על מחקר שנערך בארצות הברית, אחד המחקרים הכי ארוכים שנערכו אי פעם בהיסטוריה. רצו לבדוק במחקר הזה מה גורם לאנשים להאריך חיים, לחיות חיים ארוכים. וחקרו במשך המון המון זמן ומצאו בסוף שהסיבה העיקרית לאריכות חיים הייתה מערכות יחסים הרמוניות. אנשים שהיו במערכת היחסים שהייתה מספקת ואוהבת פשוט חיו יותר שנים. עכשיו, כשאנחנו חושבים על מערכות יחסים, על מה הן מבוססות? איך אנחנו יכולים באמת ליצור מערכת יחסים הרמונית? מערכת יחסים קשורה ליכולת שלנו להעריך את הבן אדם שעומד מולנו, שנמצא מולנו, להרגיש מה עובר עליו, ואז להיות מסוגלים לתת לו, לתת לו התייחסות, לתת לו אהבה, לעזור לו. אבל כששני אנשים נפגשים, ואחד זקוק לעזרה, או זקוק לתשומת לב, והשני סוחב איתו על הגב את הבעיות שלו, את הצרות שלו, את הלחצים שלו, אז מה הוא כבר יכול לעזור לשני? קודם כל הוא לא מסוגל לקלוט אותו כמו שצריך. כן, אתם יודעים, כשאנחנו קולטים משהו, אנחנו צריכים להיות עם איזושהי בהירות פנימית כדי להיות מסוגלים להרגיש את כל הניואנסים העדינים של הדברים שהאדם השני עובר אותם. אם אנחנו יותר רגועים, אם אנחנו יותר שלווים, היכולת הזאת גדלה. מדיטציה עוזרת לנו להשיג את זה. מדיטציה טרנסצנדנטלית מאפשרת לנו להפחית את הפעילות המנטלית שלנו, לחוות שקט בתוכנו, והמנוחה העמוקה הזאת שאנחנו חווים במדיטציה הטרנסצנדנטלית מאפשרת לנו לסלק מתחים ולחצים ברמה מאוד עמוקה ממערכת העצבים שלנו. ברגע שאנחנו יותר רגועים, אנחנו מסוגלים להרגיש את הבן אדם שעומד מולנו, אנחנו מסוגלים לתת לו יותר, אנחנו מסוגלים אז ליצור מערכת יחסים שהיא הרמונית, שהיא אוהבת. וזה קורה בצורה טבעית לגמרי, בלי שננסה. אתם יודעים, יש המון שיטות שמדברות על זה, תנסו להיות נחמדים, תנסו לדבר יפה, תנסו להיות הרמונים, תנסו להרגיש את השני, כל מיני דברים כאלו. אבל מערכות יחסים, הן חייבות להיות ספונטניות, הן חייבות להיות בהתאם לכאן ועכשיו. לא בגלל שאנחנו מנסים כאילו במודע להיות יותר נחמדים או יותר אוהבים. האהבה צריכה לגדול מתוכנו. אז אם אנחנו עצמנו חווים בתוכנו יותר שמחה, יותר עושר, יותר אהבה, אנחנו נוכל לתת את זה החוצה ונוכל לפתח מערכת יחסים הרמונית. ושוב, כדי לעשות את זה, מדיטציה היא הכלי האפקטיבי ביותר שאני מכיר לפחות, ואני חושב ששווה לשמוע על כך יותר.